טוב, אורח שלי הערב נולד בשנת 1987 בתל אביב, ומגדיר את עצמו כחוקר מוסיקלי, בזמונאי ומבקר מוסיקה. במסגרת עיסוקיו בתחום לקח על עצמו כפרויקט אישי את מלאכת תיעוד המוסיקה הישראלית על שלל הסגנונות שלה והרבדים שלה, ומטרתו היא לחלוק כבוד ליוצרים שלה. מדי יום כמעט הוא נוטש את עבודתו כמאמן כושר ומקדיש שעות מזמנו במטרה להילחם על כבודו האבוד של הפופ והרוק אנד רול והג'אז הישראלי אשר נשכחו מלב. הוא פעיל מאוד באינטרנט ומפרסם שם את תחקיריו. ערב טוב לך דודי פטימר. ערב טוב יואב. ואתה לא לבד היום, נמצאים איתך שניים מהמרואיינים שלך, אנשים שיש להם קריירה מפוארת, שולמית לבנת, שלום לך. שלום וברכה. מה שלומך? מצוין. יופי. וצדוק סביר, שלום גם לך. שלום. את שניהם אתה ראיינת, נכון? כן. כן? את שניהם ועוד. ועוד רבים אחרים. כמה בסך הכל ספרת? בינתיים בערך 5,000 מרואיינים. מה? 5,000 מרואיינים? כן. ויש לך איזה סוג של דודיפדיה, ויקיפדיה כזאת שלך, כן, נכון? כן, דודיפדיה זה בלוג שפתחתי, שאליו אני מעלה את התחקירים המוזיקליים, ושם גם יש את הקטעי ארכיון וקטעי תמונות וכו'. אז מה מניע בחור כמוך בין 29, בעצם לחזור במנהרת הזמן לשנות ה-30, ה-40, ה-50, היום אתה יודע, אתה, יש לך יופי של אומנים וזמרים, כן. ואני מניח שבני גילך שומעים אותם. נכון, אבל בוא נגיד כנער, אני גדלתי על שירים ההם דווקא. אמא שלי הייתה שומעת קסטות של שירי ארץ ישראל היפה, גבי ברלין, בני ברמן וכל אלה. כנער עוד נהגתי להאזין בתוכניות רדיו לשירים של שולמית וצדוק, ובשלב מסוים ראיתי שהמידע שאני קורא עליו באינטרנט, שהיה בתחילתו ובאנציקלופדיות, הוא חסר. היה חסר לי מידע שאני רוצה לדעת יותר על אמנים. אז יום אחד החלטתי שאני רוצה לתעד. כמו ככה, פתאום קם אדם בבוקר, מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת. אז ככה, קמתי ואמרתי שאני רוצה להתחיל לתעד את המוזיקאים פה, מתוך מטרה הראשונה, לתת להם כבוד והערכה, ובנוסף ליצור ארכיון שיהיה בו את המידע על אותם אמנים שחלקם לא תועדו לפני כן. מעולם. נכון. שזה דבר חשוב לדעתי, כי זה המורשת שלנו. לפני כמה שבועות שמענו על מותו של גבי שושן, ואתה פגשת אותו, נכון? כן, למעשה גבי היה חבר מאוד טוב שלי, וראיינתי אותו ממש שבועות ספורים לפני שהוא נפטר, ובפגישה ממש לא היה לי מושג שזאת תהיה הפגישה האחרונה. לפעמים בתחקירים קורה לי שאני פוגש בן אדם, ואחרי איזה שבוע הוא נפטר, ואז מצד אחד אני בשוק, כי בכל זאת בן אדם שהייתי אצלו נפטר, ומצד שני אני יודע שיש את התיעוד לפועלו. יש אנשים, נגיד כמו גבי שושן, שהיה להם תיעוד, אבל יש אמנים, למשל תובל פטר, שהיה הקורדיניסט של התרנגולים, שאין עליו בכלל תיעוד, הייתי אצלו וארבע ימים אחרי זה הוא נפטר. אז כאילו מצד אחד אתה מרגיש את הצביטה בלב, כי בכל זאת בן אדם נפטר, זה אבל כבד, אבל מצד שני אתה מתנחם במרכאות שעשית את התיעוד שלו, שיהיה לך משהו לדורות הבאים. אז מה שאתה עוד עושה, אתה גם מעלה הקלטות של האומנים האלה. איך אתה מוצא אותם, את ההקלטות האלה? Okay. איפה אתה מוצא הקלטות שבאמת נדירות מאוד, אגב, גם בווידאו וגם באודיו? מעלה אותם ליוטיוב. קודם כל, בגלל שאני מבקר הרבה את האמנים, אז לרבים מהם יש ארכיון בבית. הקלטות שהם אספו מפה, הקלטות שהם הקליטו על טייפ סלילים, כל מיני מקורות כאלה. והם מעבירים לי את זה, כדי לתת להם את הפלטפורמה הזו, כי יש אמנים שאין להם פלטפורמה, הם לא יודעים לעלות ביוטיוב, אנשים בגילאים יותר בוגרים. הנה, שולמית רוצה לומר משהו. כן, מפני שהוא מעלה דברים לגביי, למשל, שאני שכחתי בכלל שהקלטתי. דברים משנים, בשירים של ריקודי עם, או שיר עם המנגינה היוונית, אי אפשר להגיד ששכחתי לגמרי, אבל אין לי אותם, ואני לא יודעת מאיזה תהום נשייה הוא אוסף את הדברים האלה. ואני גם כותבת לו אחר כך, שכל הכבוד שהוא מוצא דברים כאלה, והוא עושה עבודה נפלאה. אבל אגב, יש לא כל כך את מה שאתה עושה, נכון? אמר, מה הוא מעלה, יש זכויות יוצרים וכל מיני כאלה, נכון? נכון.
אבל אתה יודע, בכל זאת, דבר ראשון, יש, איך אומרים, ערך מוסף, שזה קודם כל לתת הבמה לאמנים, קודם כל לתת לקהל להכיר את אותם אמנים. יש אנשים צעירים שפונים אליי, שהם שמעו איזה שיר מהיוטיוב של שמשון ברנוי משנת 54. אני מדבר על אנשים יותר צעירים ממני. או למשל צדוק סביר, יש לו שיר שכנוזים, אתה זוכר שהקלטת בשנות ה-50? שכנוזים. על 78. כן. אז זה הולך, צדוק. שכנוזים, שכנוזים, וואלה אתם חכמים, אבל אנחנו אתם מונים, אתכם קצת מסדרים. בדיוק. אז בגלל שבזמן... עשית את נס עד... כן. מרד העדתי אז. בדיוק. מה שהזכירה קודם, מזלו, אני הקלטתי את זה בעברית באלבום השני ב-58. כן. זהו, אז הצעירים מגלים את האמנים הוותיקים שוב, שזה לדעתי חשוב, כי אתה תותן להם, לא אומר, חיים מחודשים, לקריירה מחודשת, לפני דור שפחות נחשף. אז בוא נראה קטע מתוך המפגש שלך עם גבי שושן. מוזיקה, זאת ההישרדות שלי. זה מה שהציל אותי עכשיו, בשנים האלה, בשנה האחרונה. המוזיקה. כן, זה מה שהציל אותי בשנה האחרונה, שזה הדבר הכי טרי לי עכשיו, זאת אומרת, זה מוכר לי מעבר. נכון. זה מוכר לי מעבר, כי תמיד... תמיד היית במוזיקה. תראה, באתי מאופקים, עליתי לארץ, ובשנות ה-50 זה היה קשה, זה לא היה קל, ו... גם בתקופה האחרונה עברתי תקופה לא קלה. המוזיקה הזאת שהחזירה אותי, והמוזיקה הזאת שנתנה לי חבל הצלה, גלגל הצלה. דודי, מה היה הסיפור הכי מרגש שעבר אותך לאורך כל אלפי המפגשים האלה? אוקיי, זה סיפור שדווקא קשור אליך במובן מסוים. בשנות ה-50 הייתה זמרת בשם זמרה אורנת, זמרת סופרן. אוקיי, הייתה קלאסית. נכון, שאתה למעשה באחת מהתכתבות... כתבויותינו בפייסבוק, העברת לי תמונה שלה מעיתון ישן. נכון, נכון. זה היה במסגרת תחקיר שעשינו על הרדיו בכלל, מצאתי אותה בעיתון הגלגל, נדמה לי, או באחד מהעיתונים האלה. אז זו למעשה הייתה התמונה היחידה שהייתה לי שלה, ופנה אליי איזה אקורדיוניסט בשם דני בן עמי, שהוא במקרה מנגן בבית אבות שבו היא נמצאת. אמרתי לו שאני רוצה לפגוש אותה. כי זה בכל זאת תחקיר. אז קבענו, והוא התלווה אליי, הגענו לזמרה, ודבר ראשון, היא לא זכרה מי בכלל. היא לא זכרה את הקריירה שלה, והראיתי לה את התמונה. היא זכרה את עצמה בתמונה, אבל היא לא זכרה בכלל עם איזה מוזיקאים היא עבדה, היא לא זכרה מתי היא נולדה בדיוק, מתי היא גדלה, על אלו בימות היא הופיעה. אבל הקטע המרגש והמצמרר, יש לומר, היה שדני בא עם אקורדיון, התחיל לנגן שיר של זמרה שמצאנו ביוטיוב, והיא זכה כל מילה בעל פה. באמת? זכה מתי ואיפה זה הוקלט. היא גם נשארה נורא יפה, אני ראיתי את התמונה שהצטלמת איתה. שזה היה ממש יפה, וכל הסובבים שם בבית אבות התחילו להתאסף ולראות אותה מבצעת, שזה ממש ריגש אותי אישית. אני רוצה לשאול אתכם, מדברים כאן המון בזמן האחרון על האומנים המבוגרים שבאמת הם דור המייסדים של המדינה הזאת והיחס שלהם, היחס אליהם. איך אתם חשים בעניין הזה? אני אגיד לך, אני חייתי כמה שנים בארצות הברית, אתה יודע, ובתקופות מסוימות עבדתי של המגבית והבונז בפני יהודים. וכשהיה לי זמן וצפיתי, כשהיה אומן ותיק, זו הייתה חגיגה כלל ארצית. האומן הוותיק ההוא וההוא שהוא כבר ב-95, הוא בא להופיע בתוכנית של רעיונות. ופה בכלל אף אחד לא חשב למשל על רעיון לתת חצי שעה 40 דקות בשבוע בתוכנית בפריים טיים, ולתת כל פעם לאחד האומנים שהוא כבר פנסיונר להתראיין אצל מישהו. זה אי אפשר, משכיחים אותנו, כמו שאומרים, בכוח. זה מאוד כואב. מה את מרגישה? ככלל מה שאומר זה נכון, אבל אני באופן אישי קצת פחות, מפני שבין כל השירים שאני שרה, אני שרה שירים מחתרות, ואז אני עדיין מופיעה באירועים, באירועי זיכרון,
מהסוג הזה למחתרות, זאת אומרת, גם לאצל, גם ללחי וגם לפלמח. כי אני הייתי בעצמי בפלמח בכלל. וזאת אומרת שיש יש העניין הזה שמזמינים ומופיעים וככה, אבל ככלל זה נכון, כי למשל, בטלוויזיה, ברדיו, בימי זיכרון, ביום העצמאות, לא פעם חשבתי לעצמי, למה, למשל, למה אני לא מוזמנת לשיר בכל ימי הזיכרון האלה, כשאני מסוגלת לשיר, ואני שרתי בזמנו את השירים האלה. אפשר היה לשבץ, אני לא פונה, אבל אף אחד גם לא פנה אליי. דווקא התארחת בתוכנית שחגגנו את קבלת פרס ישראל לגאולה כהן. גאולה, כן, אבל זה היה מזמן. ושרת שם רצף של שירי מחתרות. זה בגלל גאולה. זה בגלל גאולה. מפני שאני מקורבת מאוד לגאולה, אבל לא רק זה. מפני שזה אצל ולחי שאני שר השירים שלהם. אז בואי נזכר במחרוזת ההיא. אלמונים, הננו בלי מדים. וסביבנו אימה וצל מוות כולנו גויסנו לכל החיים משורה משחרר רק המוות בעלי בריקדות יש לנו איזה קטע וידאו נדיר שנתת לנו, מ-1978, עוזי פוקס, נכון? כן. מה זה הקטע הזה? אוקיי, אז מי שנתן לי את הקטע הזה זה איציק בן טוב, הוא היה גיטריסט בלהקת הנסיכים, להקת קצב שפעלה בשנות ה-60. הוא היה מיודד עם עוזי והסגנונות וכל אלה, והקטע שאנחנו רואים הוא מתוך מסיבה ביתית, שנערכה באחד הבתים של אחד מחברי להקות הקצב, ויש שם את עוזי פוקס ועוד כמה חברים מהסגנונות, כמו אילן דודמן, ויש גם את חברים מלהקת הכוכבים הכחולים, גם להקת קצב. זה מעין מפגש של חברי להקות קצב בבית, שעשו ממש, ניגנו בספונטניות, בכיף, בלי הקלטות. נוסטלגיה, כן. ביטלס, כל השאר. בואו נראה את הקטע. אז אתה ככה מבקש באמת מהאומנים בכל פעם, תוציאו לי מהמגירות, מהבוידים, את ההקלטות הישנות. חלק אני מבקש, חלק יודעים שזה מה שאני עוסק בו, אז מביאים לי באופן אוטומטי. כן. וחלק זה מאנשים פרטיים שהקליטו בזמנו למשל ברדיו איזה תוכנית, לפני איזה 50 שנה, אז במקרה הם עשו אמרה לדיסק ושולחים לי את זה. ואתה הוא הממיר. לא, הם ממירים לבד. הם ממירים לבד, הבנתי. אוקיי. צדוק, בואו נזכר באמת בתקופה שבה היית כוכב גדול, גם חקיין, נכון? בעיקר התחלתי כחקיין. כחקיין, כבדרן, ספר. שלושה בסירה אחת. כן, של הרדיו. זה היה, אני אגיד לך משהו, לא היה במדינה, זה היה מקרה יחידי. יחידי, שבין לילה, כשהיה השידור הזה בשבת, בשידור הארוך לפני זה ביום רביעי, יש קצר עם 4 חיקויים, היה 11 חיקויים, שיצחק שמעוני ז"ל... את מי חיכית? מה? את מי? ישראל יצחק יפה ירקוני, שמשון ברנוי, אבדול והאב, לא, לא היה מסון רס, עוד לא היה. שר היה ארי עם תחול המטפחת, שהשתחררו לטורפירון, אבדול והאב, פרנקי ליין, מי זוכר? בא לך לחכות לנו מישהו עכשיו?
ככה. אין לי מוזיקה פה. לא חשוב, בקטנה. יש לי את הדגימה. יש לי את הדיסק נתנו לי מההפקה של החיים שכאלה של יצחק שמעוני, ויש לי את האורגינל מוקלט על דיסק העבירו. את מי חיכית הכי טוב? את יפה ירקוני. תעשה לנו חיקויון קטן של יפה. היא דו. בום, זרי זה וגעת, וקוראים לו יום בו, אף מתוק ופה נחמה, הוא הראש אין כלום בו. אבל היו לך גם שירים משלך. בטח, בהתחלה הוצאתי את היורד דרומה שב-58 שהיה בראש מצד הפזמונים. מלאך בודד. הוצאתי מלאך בודד, הוצאתי את התוקי ואני, הוצאתי את מכרות שלמה. בכל אלבום היה לי להיט אחד לפחות. והספקתי בשנת 56 עד 59 להקליט בהד ארצי כ-100 שירים. זה המון בשביל התקופה עם מדינה קטנטונת. שולמית, את אומרת, אמרת לנו ככה לפני השידור, שאת, למי שהולך למקצוע הזה, אומרת לו, בוא, תעשה גם משהו נוסף, שיהיה לך. אל תתבסס, אנחנו לא מדינה שאפשר להיות בה רק זמר. אני הייתי מצפה שאומנים בעצמם יבינו את זה, ובאיזשהו שלב, לא צריך להפסיק להופיע ולא צריך לרדת מהבמה, אבל שיש משהו שעוד יוכלו לעשות בבוא יום שכבר לא יוכלו להתפרנס מזה, למשל. ואת עצמך הוכחת את זה. אני עצמי הוכחתי את זה, אולי לא כל כך במחשבה תחילה, אלא זה כאילו, זה בא מולי, ואני כבר שנים מנהלת את המדרשה הלאומית, ככה ל... לימודים של ציונות, לאומיות, לימודים לא פרונטליים, אבל של השתלמויות והשתלמויות מורים. אני עוסקת בזה כבר שנים. זה התחיל באמת בגלל המחתרות, אני הגעתי לזה, ואני לא צריכה להתפרנס מהופעות, ושאני עדיין מופיעה. אבל אני לא מצפה מבחינת פרנסה וכל זה. אז כמו שאמרתי, אני לא תכננתי את זה ממש, אבל אם היו שואלים אותי, אני הייתי ממליצה בהחלט. תגידי, את העלית את מצוקתם של האומנים לביתך, לימור לבנת, שהייתה שרת התרבות? היא יודעת מזה, ואני יודעת שהיא מאוד הייתה פתוחה לזה, אבל לא ממש כאילו דנו בזה, אבל אני זוכרת אפילו ראיון שהיא אמרה שהיא יודעת את זה דווקא ממני, שהיא יודעת שיש זמנים ש... מספר ההופעות יורד וכל זה, היא התייחסה לזה, אבל אני לא הייתי במצוקה אף פעם, לא נפשית בעיקר, מפני שזה שעדיין הופעתי, ובכל זאת אני עושה דברים אחרים שאני אוהבת לעשות, אז אני באופן אישי, אבל אני יודעת שזה קורה וזה כואב מאוד, והנה הייתה לנו הוכחה. כן. חוץ מהזמר המזרחי שלהם יש כל הזמן עבודה, חסרים להם ימים להופיע. כן. מה אתה אומר על זה, דודי? אתה רואה ושומע אני... את האנשים באמת במצוקתם. כן, האמת שבתחקירים אני נפגש עם הרבה אמנים מכל המעמדות. מעמדות הכוונה מבחינת פרסום. וראיתי למשל כל מיני מקרים, למשל קבעתי איזה אמן כלשהו על ספסל ברחוב, כי אין לו, הוא לא רוצה להביא הביתה, כי אין לו בית מפואר, ואין לו כסף לקפה. אז הוא קובע איתך על ספסל ברחוב את התחקיר. או ראיתי אמנים שמספרים לי למשל שרק שהם ימותו אז יזכרו אותם, שזה כואב, אתה לא יכול לשמוע דבר כזה. אז יצא לי לראות כל מיני מקרים קשים של אמנים, וכל מה שיש לי לעשות זה רק לנסות להתאמץ, לתת להם את הבמה שהם ראויים לה, וזהו. כן. צדוק, אולי נשמע אותך עכשיו, ואתה שר את ניו יורק ניו יורק בגרסה העברית ש... עשה לך חיים קינן, נכון? נכון. משהו על השיר הזה, למה החלטת לשיר אותו בעברית? הוא בעצם על תל אביב. לא, אני החלטתי לעשות תקליט מזמן, זה ממה שאני זוכר את עצמי, של להיטים ידועים של סינטרה, בעברית, כי אני לא אתחרה איתו באנגלית, כמובן, הקול שלו זה דבר מיוחד ממנו, והאישיות שלו, אז חלמתי שאם אני אגיע לזה, אז יהיה בנוסח עברי. ומה שעשה חיים קינן, כל ה-11 להיטים שיש לי אותם בדיסק, הוא עשה עבודה נפלאה כי הוא שם את המילים באנגלית בצד שמאל, ובצד ימין הוא חיבר, והשתדל שגם ההעברות
וכל השבירות של המילים ייפלו כמו על האנגלית. הוא עשה עבודה נפלאה. אז בוא נשמע את ניו יורק ניו יורק, בביצוע שלך, מכאן, מהאולפן, בבקשה. תגידו בעיר, אני מתקפל, גם לי מגיע להעיז בתל אביב. דחוף לי לשיר וגם לטייל מפארק המנגל עד פריז בתל אביב. היא בת מאה והיא פנקיסטית והיא דביקה, היא הצגה מקורית בלי הפסקה. אני לא מכיר עוד שוק משתולל שבו חשוב לי להכריז כמו תל אביב. אם רק ילך לי שם נשאר עוד העולם. אני סנדל של תל אביב. יפה מאוד. עכשיו תורך. כן, אני לאחרונה הקלטתי דיסק. לא רק של אוסף, אני קוראת לו מאז וגם אתה. זאת אומרת, שירים שהייתי שרה בעבר, מהם מפורסמים שהקלטתי מחדש, כי הקלטות של פעם היו ככה... חורקות, כמו שדודי אוהב. לא, לא רק חורקות. היו עושים הכל בטייק אחד. בטייק אחד עשינו את הכל. לא כמו עכשיו, מצרפים ועושים את הכי טוב וכל זה. ואני הייתי מגיעה מחיפה לתל אביב באוטובוסים להקלטות וכל זה. חידשתי, וגם שירים חדשים. אבל פה אני רוצה להשמיע שיר שאני מאוד מחוברת אליו, ואני שרתי אותו בצ'יסבטרון, והייתי הראשונה בכלל, שיר שהמון אמנים כבר הקליטו. אבל אני הייתי ראשונה ששרתי את זה, וגם בגלל זה שהייתי בפלמ"ח וכל זה, אני מחוברת לזה, יצאנו את. בבקשה. יצאנו את, חיוור היה הליל, במרחקים הבליחו האורות, ואת היית יפה כשתי עינייך, את הדמעות היו בן עצורות. ילל התן ואת הלכת לכרם, ודמעתך נשרה כמו שרף, ואת זכרת את השעות בטרם. יצאנו במשעול הצר לקרב. תודה רבה. דודי, מה יהיה עם האנציקלופדיה שלך? אתה תפרסם אותה גם בכתובים או שזה יהיה רק באינטרנט? כן, האמת שהמטרה נחשפת זה להוציא אנציקלופדיה שתכלול לפי קטגוריות כמובן את הסיפורים של מיטב האמנים, ותכלול גם תמונות ארכיון, תכלול הקלטות אולי בדיסק מצורף. זה במוח, בארדיסק. אבל יש הרבה דברים לתעד עוד, ויש מלאכה מרובה ש... אז אתה ממשיך. ממשיך, כן. רגע, בכסף לא צריך? אני עובד בעוד עבודה. אה, אוקיי. כן, הוא מדריך כושר. לא, לא עוד לעבודה, לא, להוציא לאור, אני מתכוונת אנציקלופדיה. אה, יש היום אדסטארט, היום זה... אה, נכון, נכון. כן. כלומר, אתה רוצה להוציא את זה באדסטארט, בעצם במימון המונים. כן, זה הדרך היחידה, אני משער. כן. טוב, נעמתם לנו מאוד. אני מאוד מודה לכם. דודי פטימר, שולמית לבנה, צדוק סביר. היה נעים מאוד. אני מאחל לכם הרבה בריאות והמשך יצירה. לך על העבודה שלך. תמשיך בעבודה הברוכה להגיע לאומנים הוותיקים. וערב טוב לכם. להתראות בשבוע הבא.